תפסו מקומותיכם וקבלו במחיאות כפיים סוערות את המאסטר הגדול מכולם, סרגי הומופובי. נשים נמשכות אליי, הן מוצאות בי משהו. כנראה שאני מושך את כל סוגי הנקבות, מזבניות קטנות ביישניות עד לטיפוס האינטלקטואלי הנועז. יש בי מין מגנט פנימי שמדביק אותן אליי, כמו זבוב לאוכל ישן. הן מריחות את הפרא הקדום שבי. אפילו נשים נשואות עם ילדים, אפילו הן נמשכות אליי. לפעמים אני מנסה להתאפק, כי אני יודע כמה הרס וחורבן אני מביא עליהם, אבל שום דבר לא עוזר. אף אחת לא מסוגלת לספק אותי זמן רב, ואני תמיד מוכרח למצוא עוד ועוד ועוד. פגשתי אישה אחת באליפות הארץ בשח. היא הייתה נשואה לנגן ג'אז. היה בה משהו כושי כזה. סטודנט! היו לה שדיים כבדים מתנשאים, והיא התנועעה בריתמוס משגע, כמו פנתרית שחורה. ראיתי שהיא משתעממת שם בחברת כל האשכנזים החברים האלה, ואז היא פתאום ראתה אותי. דווקא שהיא ראתה אותי, סמטרי מן ישב. זה קרה לנו תכף ממבט ראשון. זרם חשמלי עבד בינינו. עמדתי במקום, לא זזתי. לא יזיק אם היא תתאמץ קצת לצוד אותי. לפני שידענו מה קורה, מצאנו את עצמנו דבוקים ואחוזים זה בזה. נגסנו אחד את השני ברעבתנות. הלשונות שלנו התבטלו אחד בתוך השני, הסתבכו והתעבדו כמו שני נחשים. היא התחילה לתלוש מעליי את הבגדים שלי. היא קורעת את החולצה שלי, ואנחנו נופלים יחד למיטה. נקרעים. Некроим, я сказала, сколько тебе, ты хочу совершенно. רק מסיבה קוסמו-אורגנית לא ברורה, מאז לא ראיתי אותה יותר. אנדרי! סרגי הומופובי! המונולוג הבא, עמית סלמן.